אני חושב שהמושגים של בית ומשפחה זה לאו דווקא תמיד הדברים שאנחנו רגילים אליהם. בית זה לא תמיד המקום המושג בית זה לא תמיד המקום שנולדת בו, או המשפחה זה לא מחייב שיהיה איזשהו קשר דם. לפעמים משפחה יש לזה משמעות של מקום שטוב לך להיות בו, מקום שאוהבים אותך ומעריכים אותך ומקבלים אותך כמו שאתה. ואני חושב שמאפיין בהחלט את המקום הזה, ויש פה איזושהי משפחה שהיא לא קשר לדם, אבל בעיניי, אני עכשיו לוקח את זה על עצמי, אני לא נציג של אף אחד, בעיניי הוא חזק יותר מקשר דם. נכון. אז שוב, תודה לכל הצוות שמחזיקים את הדבר הכי יקר פה. לא, זה לא נגמר. אנחנו באמת, אנחנו מהמשפחות שעברנו באמת, יכול להגיד לעצמי, באמת תקופה לא פשוטה, בהתחלה תקלמות, ומותר לגלות ולספר, והיום אנחנו נמצאים במקום אחר, ובאמת לפעמים יש תרופה שקוראים לה זמן, וזו תרופה מצוינת. תודה. ואני רוצה לאחל בעיקר לבנות שהצטרפו השנה למשפחה, זה באמת משפחה. לא סיסמה, כי משפחה זה מקום שאוהבים אותך ומקבלים אותך כמו שאתה, זה משפחה.